שלום, רוצים לשמוע סיפור מעניין על הרב אליהו? סיפור לא מוכר, פן לא מוכר באישיותו של הרב. הרב, היה לו בכל מוצאי שבת מנהג קודש. זאת אומרת, לא היה אפשר אף פעם לשנות אותו. הוא היה עושה סעודה, לא סעודה כזה, קפה, עוגה, והיו באים כל הנוער, מה שנקרא, חלילה, קוראים לו, נוער שוליים של השכונה. זה עם הגילים, זה עם גופיה, זה עם קעקוע אפילו, כל מיני כאלה שלא מרגישים טוב בבית, הם לא מרגישים טוב עם ההורים, וההורים לא מרגישים טוב איתם. הם מסתובבים, וכל מוצאי שבת הם מגיעים לרב, והרבית הייתה עושה להם קוסטי, ועוגות, וכיפים כאלה. והרב היה מספר להם סיפורים, מה מספר להם סיפורים, לא אומר להם תלבש כיפה, לא תלבש כיפה, תוריד את ה... כלום, שום דבר, תסתפר, כלום, שום דבר, רק חיוכים וסיפורים, עין טובה, ו... ואני פגשתי הרבה בוגרי הסעודה הזאת, לא יודע, הסעודה, הסיפורים האלה, שהם סיפור שהרב מעולם לא העיר להם, תמיד היה מסתכל עליהם בעין אוהבת, והם היו באים כדי להרגיש את הליטוף הזה של הרב, ואת החיבוק הזה של הרב, ואת העין הטובה של הרב, ואת הלב הרחב שלו. והם הרגישו שזה ממש מרפא אותם, כי כולם היו מעירים להם, ועוד מעירים להם, ומסתכלים אליהם בעין רעה, ואומרים, וואו, מה יצא מהבן אדם הזה וכו'. והרב לא היה מסתכל בעין, מסתכל על הטוב שבהם, מה שנקרא חצי הכוס המלאה שלהם. הרב תמיד היה אומר, חכם, ראשי תיבות, חצי כוס מלאה, תזכרו. היה מסתכל תמיד על החצי כוס מלאה, על הצד החיובי, על הנשמה הטהורה שלהם. וכולם, בלי יוצא מן הכלל, חזרו לחיים נורמליים, חיוביים, יצירתיים, בריאים, לא יישון פה ויישון שם, ופאב פה ופאב שם. פגשתי הרבה מהחבורה הזאת. זה לא שהרב היה תמים, ממש לא. הוא היה דיין בבית הדין, אז כנראה הכיר את החיים מכל הצדדים שלהם. אבל ידע שיש בדין, ובדין מתנהגים כמו בדין, אבל בחיים צריכים עין טובה. עכשיו אתם יודעים מה? קל לאדם, לא יודע אם קל, אפשר להיות בעין טובה על אחרים. אדם גם צריך להיות בעין טובה על עצמו. כאילו, אם החבר'ה האלה היו מסתכלים על עצמם באמון, כמו שהרב היה מסתכל עליהם, היו מקצרים את התהליך, נכון? כי לפעמים אדם מסתכל על עצמו בעין שלילית. אני פגשתי הרבה פעמים אנשים כאלה. פגשתי, אני אגיד לכם, אספר לכם, זה לא נעים לשמוע את הסיפור הזה, אבל כדאי לשמוע. הרבה נערות שנפלו לכפרים של ערבים, ולפעמים הייתי בא ואומר להם, אתם יודעים, זה רע להיות אצל ערבים, מכות וזה. היו מסתכלות עליהם, אומרות לי, אתה מספר לנו? אנחנו מספר לך. זה לא השיטה שעובדת. מה השיטה שעובדת? שגיליתי שזה פשוט מקסים. זה עובד בצורה מדהימה. הייתי מסתכל עליהם בעין טובה. כן, הבנות האלה שלחו לכפרים של ערבים, כן? חיות עם ערבי, מסתכל עליהם בעין טובה, באהבה, באמון, בביטחון, הייתי רואה איך זה מחיה אותם והם יוצאות משם ממש בריצה. זה השיטה. זה השיטה שאף אחד אף פעם לא מסתכל עליהם באמון, אז הם הלכו לשם. ויש לי אין ספור סיפורים, אני זוכר אחת שסיפרה לי שאימא שלה תמיד הייתה אומרת לה, את בסוף תתחתני עם ערבי. מה קרה בסוף? התחתנה עם ערבי. ואני אמרת לה, את, יהיה לך בעל צדיק. בסוף התחתנה עם בעל צדיק. בסוף צריך לדעת. אמון, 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 אמון. אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, רבה אמונתך. שהשם ייתן לכם את כל האמון שבעולם. בהצלחה.